אלוף משנה במילואים רונן כהן, בכיר לשעבר באגף המודיעין, שלום. שלום. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. בחלק מכלי התקשורת של השמאל התפרסם ביממה האחרונה פרסום שאנחנו לא יודעים מה רמת האמינות שלו, על כך שראש הממשלה שוקל לא רק לפטר את שר הביטחון, אלא על הדרך גם להיפטר מהרמטכ"ל ומראש השב"כ ולמנות תחתיהם אנשים שאותה כותרת, אני כבר לא זוכר באיזה כלי תקשורת, הגדירה אותם עושה דברו, כאילו מדובר באיזשהו משהו נורא והיום, שהצבא ומערכת הביטחון מצייתים לממשלה ולראש הממשלה. האם לדעתך יש התכנות אם תעשה פעולה כזאת, החלפת צמרת מערכת הביטחון, להחליף את הדיסקט שדיברת עליו ולהחליף את הצמרת באנשים שהמילים מתקפת מנה פחות זרות להם ויש להם יותר נכונות לנקוט יוזמה? כן, זה נכון להכל, גם לנושא של יוזמה, התקפיות, מלחמת מנה, ניהול המשא ומתן, כפי שראש הממשלה אמר, ברפיסות, ויותר מהכל זה הרצון שלהם היום לסיים את המלחמה. הם עושים הכל על מנת לסיים את המלחמה בכל מחיר. כלומר, עוד לפני רפיח, גם הרמטכ"ל וגם שר הביטחון דיברו על עסקת חטופים שתסיים את המערכה בדרום ובצפון, והמנגינה הזאת ממשיכה להתנגן, בניגוד לכל עמדת ראש הממשלה שהייתה מאז ועד היום, כאשר הוא לא מוותר ואומר להם, אתם חייבים להשיג את מטרות המלחמה כפי שהגדירה אותם הממשלה. לאן זה מוביל? בעיניי זה מוביל לצומת T מאוד ברורה. או שאתה ממשיך איתם, או שראש הממשלה ממשיך עם מערכת הביטחון, עם אותם בכירים במערכת הביטחון, והתקשה מאוד להשיג את ההישגים, כמו שאנחנו רואים עד עכשיו, לא הושגו יעדי המלחמה, שלא לדבר על הצפון, או שהוא מפטר וממנה סוסים דוהרים שלא מתעסקים עכשיו בכל מיני עניינים של לגלגל את האחריות חזרה לממשלה, לדבר על היום שאחרי, חוסר הרצון לשלוט ברצועה, וחתירה לעסקת חטופים בכל מחיר. זה העניין, האם הוא יצליח והאם זה יעלה בידו מבחינה משפטית, ציבורית, אני לא יודע. אני יודע שהוא חייב לעשות את זה על מנת להצליח במלחמה, גם אם הדבר יגרור תגובות מאוד מאוד קשות, והעניין הוא דרך אגב גם לא פשוט, כי גם המינויים עצמם, השאלה את מי ממנים. כי תפקידו של שר הביטחון הבא יהיה להחליף את כל הצמרת הצבאית, ויש את ראש הממשלה שרוצה להחליף חלק מהצמרת הביטחונית האחרת, כמו שב"כ, ולכן האירוע הוא אירוע מורכב. אני יכול לומר שלפחות ההמלצה שלי אליו הייתה להחליף את שר הביטחון במטרה שיחליף את הרמטכ"ל וימנה מפקדים אחרים בצפון ובדרום. אז אחד השמות שכרגע נדונים כמועמד לתפקיד שר הביטחון זה גדעון סער. מה דעתך על השם הזה? יש בעיה, כמו שאמרתי, בעניין הזה של האם השר הבא יפעל כתף לכתף לראש הממשלה, ויפעל בכל כוחו לממש ולהשיג את מטרות המלחמה. לא בהכרח העניין הוא הרקע הביטחוני, היו לנו כבר שרי ביטחון, טובים יותר, טובים פחות, ללא רקע ביטחוני. העניין הוא האם גדעון למשל, גדעון סער, מסוגל ללכת בקו אחד ובמשהו כמו שאומרים, באש ובמים, בעיניים עצומות עם ראש הממשלה. אני לא יודע, אני מבין את הרווח הפוליטי מבחינת קואליציה וחיזוק הקואליציה, אבל יכול להיות גם פתרונות אחרים, יכול להיות שיציעו לגדעון סער תפקיד אחר, וימנו שר אחר תחתיו, והוא ימונה, השר השני ימונה לתפקיד שר הביטחון, יש כל מיני אפשרויות. צריך לומר, במישור הפוליטי, קורה. גדעון סער בסופו של יום, בממשלה הקודמת, קראת ברית
עם אנשים שרומסים את רצונו של הציבור הישראלי, התיישר באופן מלא עם הפקודות, עם הפקידות. בכנסת הקודמת היה מדובר בהקשר המשפטי, ובכנסת הנוכחית הפקידות שמנסה למרוד בממשלה הנבחרת זו הפקידות הצבאית, ומי שיצר קשר וכרת ברית בעבר עם הפקידות המורדת לא יכול לכהן בממשלה, לפחות לא בממשלה שנבחרה על דגל החזרת השלטון לעם מידיה של הפקידות המורדת. תשמע, אני אסיים בשאלה שאני שואל הרבה מאוד אנשי ביטחון בכירים שאני מדבר איתם לשעבר ובהווה. אחת הביקורות שהשמענו כאן על הדרך שבה הממשלה מנהלת את המלחמה בעזה היא שלא הוצב יעד מדיני פוזיטיבי. כלומר, לבוא ולהגיד אנחנו ממוטטים את חמאס זה נכון וזה רצוי, אבל זאת תשובה לשאלה מה לא. לא נתתם תשובה לשאלה מה כן ומי כן, וכאשר ישראל שותקת בזירה הזו, היא נותנת הזדמנות לכל מיני חורשי רעתה להציע הצעות שונות שבסופו של דבר הופכות להיות המצע לדיון. עכשיו אנחנו כנראה נמצאים על סיפה של מערכה רחבה בדרום לבנון, וברור לחלוטין שהמציאות שבה חיזבאללה נמצא על הגדרות לא יכולה להימשך, אבל גם שם אנחנו לא באמת יכולים לצאת למלחמה אפקטיבית בלי שמדינת ישראל הרשמית תיתן תשובה לשאלה מה כן, כלומר, מהי התוצאה המדינית שתהווה הגשמה של רצונותיה של ישראל, בין אם הם ישגו במלואם ובין אם לא. מה לדעתך צריכה להיות התשובה המדינית לשאלה היום שאחרי בדרום לבנון? התשובה המדינית צריכה להיות בדיוק כפי שהוגדרה, והיא אכן הוגדרה. שתושבי הצפון יוכלו לחזור, לחיות בביטחון ובשלווה לאורך הגבול, בגליל המערבי העליון ובכל בקעת החצבני ומורדות הארדוב. זה מה שצריך להיות, הממשלה הגדירה את זה. איך הצבא צריך לעשות את זה? בדיוק כמו שנאמר בדרום. בדרום נאמר לא לשלטון החמאס מבחינה צבאית ואזרחית ביום שאחרי. עכשיו, למה אנחנו מחכים? לסנטה קלאוס? הרי ידוע שאף אחד לא יגיע. אנחנו גם לא יכולים לסמוך, לא על כוח ערבי, בינלאומי, ולא על רשות פלסטינית, ולא על כל מיני רעיונות שעלו. אז מה נשאר? כל רמטכ"ל, בר דעת, שגם יוזם ודוחף ומבין, מניח שזה עליו. עליו זה אומר על צה"ל, ומה שהוא צריך לקחת ולעשות, זה לשלוט ברצועה, עד אשר אם בכלל יגיע איזה כוח אחר. זה יכול להיות גם 10 שנים, זה יכול להיות יותר. ולכן אותו דבר בלבנון. ברגע שאנחנו מבינים שאין כל משמעות להסכם 1701, ולא הייתה לו כבר משמעות, וגם אם יהיה הסדר, הוא לא שווה את הנייר שהוא חתום עליו. מי נשאר? רק צה"ל. ברגע שהרמטכ"ל יבין שזו האחריות שלו, הגנה על תושבי המדינה, הגנה על תושבי הצפון, אני גדלתי עם הכותרת הזאת בכל מוצב בלבנון לאורך 18 שנה, בתוך אזור הביטחון, ועל הגבול. ככה אנחנו גדלנו הדור של לבנון, והגנה היא לעולם מלפנים. אתה לא שם את האזרחים בשר תותחים ואתה מתחבא מאחוריהם, אלא הפוך. ולכן אין פה פתרון אחר. זה הפתרון הנדרש גם בצפון, גם בדרום, ואגב, בכל מקום שבו יש התיישבות שלנו, אנחנו זקוקים להגנה מקדימה על חשבון שטחי האויב. כך עשינו בסיני, כך אנחנו עושים עד היום ברמת הגולן, ויש לנו עוד הרבה עבודה לעשות את זה גם ביהודה ושומרון. בוא רגע נדבר על, בוא נעמיק רגע, נחדד הבדל אחד מאוד מאוד מהותי בין עזה לבין דרום לבנון שהוא בכל מקרה קיים. עזה, האוכלוסייה המקומית הערבית היא הומוגנית, ואפשר לומר שחמאס הוא באמת נציג אותנטי של הלכי הרוח שם, שצמחו שם במידה רבה באשמתנו, הסכמי אוסלו, הפקרת החינוך של הערבים שם לידי הרשות הפלסטינית האנטישמית, שצמיחת חמאס היא תוצאה בלתי נמנעת. להבדיל, דרום לבנון היא יותר מגוונת, יש שם יסודות גם נוצריים, גם דרוזים, הדרוזים עצמם מפוצלים ביחסם לישראל, יש שם גורמים ילידיים שמדינת ישראל יכולה לשאוף באופן אמיתי ואותנטי לתת להם עדיפות בקבלת השליטה, לפחות האזרחית, בדרום לבנון, וככה למנוע מראש טענות שקשה לנו מאוד להתמודד איתן, טענות כזב על כיבוש גם ביהודה ושומרון וגם בעזה. האם לדעתך ההבדל הזה שבין דרום לבנון לבין עזה מאפשר לסמן יעדים מדיניים אחרים ואפקטיביים יותר וארוכי טווח יותר לדרום לבנון לעומת מה שמתאפשר בעזה? הלוואי והיינו יכולים. החלוקה בלבנון לעדות, כולל בדרום, שיש קצת סונים ויש גם נוצרים ולא מעט שיעים, היא לא מסייעת בידינו. חיזבאללה באמצעות איראן ובגיבוי סורי מוחלט,
כבר שולט בלבנון מזה שנים רבות. כלומר, אין יכולת באמת לאף עדה היום בלבנון להפוך את המצב. יכול להיות שתתפתח מלחמת אזרחים נוספת קשה ועקובה מדם בלבנון, זה אפשרי, אין ספק שזה יתיש את החיזבאללה לאורך זמן, אבל נכון לעכשיו כל עוד חיזבאללה שולט, ובוודאי מדרום לליטני באופן מוחלט, ואגב גם בבקעה ובאזורים אחרים רחוקים יותר, אין יכולת. הדבר היחידי שאנחנו יכולים לעשות זה אך ורק לסמוך על עצמנו. אנחנו בעבר התחברנו ונשענו על צבא דרום לבנון, והיה לנו שיתוף פעולה, קלקלנו את העניין הזה, זה לא פשוט לתקן אמון, אבל כרגע אנחנו צריכים לסמוך רק על עצמנו ולהערך בהגנה מלפנים, הגם שזה כמובן מלחמה בלתי פוסקת ולא מעט הרוגים, אני חוויתי את זה בכל התקופת שירות בלבנון. בעזה אותו סיפור, אגב אני לא רואה כל מיני, יש הרבה אמירות על אוסלו ועל הטעות, בעיניי זה לא רלוונטי, מהסיבה שלא ייתכן שיקרה בעבר איזה מקרה, כי הרי מתחלפות ממשלות ויש כל מיני דברים, והוא כביכול לא ניתן לתיקון. אנחנו היינו צריכים מהרגע שהחמאס הפך את השלטון ברצועה, באותו רגע להיכנס ולכבוש מחדש את הכל. וזה היה לא כל כך הרבה אחרי ההתנתקות, כן? אנחנו מדברים על שנה וחצי, היינו צריכים לעשות. מאז, דרך אגב, היה לנו אין ספור הזדמנויות והצדקות לעשות את זה, כאשר לא הפסיק הטרור להתעלל בתושבי דרום המדינה ובעוטף, ועברנו הכל, עברנו גם ירי רקטות על עיר הבירה שלנו. שום דבר לא בסוף גרר אותנו לזה שאנחנו צריכים להבין שחובה עלינו להיכנס ולהגן מקדימה, והנה קרה בסוף מה שקרה בשבת ההיא ולא הייתה ברירה. ותראה, גם היום אחרי כל מה שקרה, אתה שואל את ראשי מערכת הביטחון, והם מוכנים בזה הרגע לחתום על עסקת חטופים שתסיים את הלחימה בעזה ותותיר את החמאס באותה צורה. כלומר, אין ספק שהדור הזה הוא דור המדבר שצריך להחליף אותו ברוח אחרת לגמרי מבחינת המפקדים הבכירים בכל הצמרת הצבאית. כן, בוא נדבר, כן, אנחנו מעדכנים על ירי רקטי כעת מהרצועה, 5 שיגורים, אנחנו שומעים על כך שהאויב מרוקן את הארסנלים שלו באזור הזה שבין רפיח לח'אן יונס, אזור שבו צה"ל בעצם נכנס לראשונה באופן קרקעי ולכן יש את הצורך לרוקן. השיגורים מגיעים עד השפלה, מרחק של עשרות קילומטרים. זה מסוג השיגורים שאנחנו יודעים כבר שמערכות ההגנה האווירית שלנו יודעות לטפל בהן, אבל מצד שני העובדה שהאויב עדיין מצליח לשגר את זה מעומק השטח, יש בה רובד מסוים של הרמת גבה. אני רוצה לשאול אותך על הפסיכולוגיה שמאחורי השיגורים הללו, אל מול העובדה שכרגע מופעל לחץ אגרסיבי על ישראל לחתום על הסכם כניעה מול האויב. על פניו האינטרס של חמאס, לפחות אם אנחנו מנסים להשליך עליו צורת חשיבה מערבית, זה להפסיק את השיגורים, כי כרגע ישראל נמצאת במקום, לפחות במישור המדיני, במקום הנלחץ, וכאשר האויב מוכיח שהוא עדיין מצליח לשגר רקטות מהשטח שהוא מחזיק בו, לישראל יש תשובה טובה לבוא לאמריקאים ולהגיד, חבר'ה, אנחנו עדיין לא סיימנו את העבודה. איך הערבים רואים את זה? איך זה מתאפשר? איך זה קורה תחת השלטון של חמאס באזור שבו הוא עדיין מצליח להחזיק? כי יכול להיות ששיטת החשיבה שלנו היא לא נכונה, כי אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהחמאס חותר לעסקה. אני לא רואה את סינואר נמצא על ברכיו ומתחנן לעסקה. הוא עדיין מתעקש על כל הסעיפים, לרבות וכולל היציאה שלנו באופן מלא מכל שטחי הרצועה, פינוי ציר נצרים, פילדלפי, וחזרת כל העקורים לצפון, וכמובן אנחנו מדברים על אלפי מחבלים בתוכם, ושיקום שלו. אז הוא לא נמצא במצב הזה. האם הוא חטף מכה קשה? הייתי אומר שכן, זה בולט בכל שדרת הפיקוד, בכל הרמות, והתגובה שלו היום היא לא דומה לתגובות שהוא יכל לבצע בעבר, בהיבט של ירי הרקטות או כל מיני פעולות קרקעיות, אבל עדיין, צריך לומר, הוא גם שומר על כוחו, הוא לא יוצא בכל הזדמנות על מנת שאנחנו נפגע ונחסל חוליות שיגור, הוא עושה את זה בצורה שהוא עדיין מראה לכולם, אני במלחמה, לא נכנעתי, ודרך אגב זה משרת את כל המשא ומתן, לא הפוך.
זה משרת את המשא ומתן כי הוא לא רוצה להתקפל, והוא אומר, הנה, אני חי, בועט, נושם, למרות כל מה שעשיתם. ולכן זה אומר שאנחנו צריכים להמשיך את העבודה. תראה, היום כמה כוחות כבר יש ברצועה, כשאנחנו מסתכלים, יש בציר פילדלפי ובנצרים, אבל מבצעים שהיו בסדר גודל, אוגדתי ואפילו חטיבתי. אנחנו לא נמצאים, אנחנו תוקפים מהאוויר פה ושם, והנה מתחילה התאוששות. הוא לא יכול להגיע, אנחנו לא נוכל להשיג תנאים יותר טובים בעסקה אם אנחנו לא נהיה בפנים. עכשיו כולם אומרים את זה, כולל הרמטכ"ל, אבל כמו שאומרים נשיאים ברוח וגשם עין. לא רואים את התוצאה. אגב, זה נכון גם ליהודה ושומרון. אני חושב, אני גם המלצתי למי שצריך, שאם אנחנו מבינים, אחרי חלופת מהלומות שתהיה עכשיו, ובהנחה וזה יוכל ולא נידרדר למלחמה, הרי שיש לנו כמה חודשים טובים, כי אנחנו נכנסים לחורף, וכן או לא שינוי ממשל בארצות הברית, אני המלצתי להסיט כוחות ככל שניתן ליהודה ושומרון, ולהתחיל במבצעים רחבי היקף, מתמשכים ורציפים, על ערים שלמות בשיטת ציר לחץ הידוע, ופשוט להרוג ולשבות כמה שיותר מחבלים. יש לנו כל כך הרבה עבודה בג'נין, בשכם, בטול כרם, במרחב חברון, בדרומה, בדהריה. לא חסר עבודה שרק תחסוך מאיתנו הרוגים ליום שלמחרת. אלוף משנה במילואים רונן כהן, בכיר באגף המודיעין לשעבר, תודה רבה על השיחה. בבקשה, שיהיה המשך יום טוב לכולם. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.